ואנחנו ממשיכים עם שוברים שתיקה. לא לזפזק, לא לזפזק. אני יודע מה אתם חושבים על שוברים שתיקה. לא אתם, השמאלנים, אנשים יהודים. לא, כי כששוברים שתיקה קם, המטרה המקורית שלהם הייתה להראות לציבור הישראלי את השחיתות שהכיבוש מביא איתו ולסיים את הכיבוש. אבל הכיבוש הוא לא רק אשמתנו, והמציאות היא שכל פעם שצבא נלחם, בטח ליד אוכלוסייה אזרחית, אז יהיו גם זוועות. ככה זה. כשחוטבים עצים, ניתזים שבאבים. ומה שקרה... פתיחה שנכתבה ב2:30 בלילה. שחוטבים עצים, ניתזים שבאבים. והיינו צריכים לעשות גוגל לראות ששבאבניקים זה החרדים לא חשוב. ומה שקרה עם הזמן זה שהפעילות של שוברים שתיקה היא נתפסה על ידי רוב הישראלים כנאיבית. כנלעגת, היא פגעה בעיקר במטרה שלהם עצמם, היא נהייתה לא אפקטיבית. אז הם החליטו לשנות את המצב בישראל על ידי פנייה לעולם, שגם זה לא אפקטיבי, אבל זה כיף. זה כיף להצטלם עם ההוא מהפינק פלויד, זה מגניב. כשאנשים בחליפות שמדברים אנגלית אומרים לך שאתה אמיץ וצודק, זה מרגש כשמזמינים אותך לכנסים באירופה ופורסים לך שטיחים אדומים. אבל החבר'ה משוברים שתיקה, מה שאתם עושים בשטיחים האלה הוא לא מוסרי. אני קורא לכם לסגת מהשטיחים. בלי קשר לוויכוח סביב שוברים שתיקה, חייבים להודות שמה שקרה השבוע הוא קצת מוזר. הסיפור המוזר הזה. דובר שוברים שתיקה, דיני סחרוף, טען שבשירות הצבאי שלו היכה פלסטיני. חקירה נפתחה ונסגרה לאחר שבפרקליטות הגיעו למסקנה שהדובר בעצם שיקר. 5 חודשים לאחר שהמשטרה פתחה בחקירה נגד דיני סחרוב, החליטה היום הפרקליטות לסגור נגדו את התיק, לאחר שלא הוכח שתקף את הפלסטיני כפי שתיאר. אני רוצה לתת לכם עוד הוכחה לכך שמשהו מאוד משובש בחקירה שניהלו נגדי. הם פשוט חקרו את הבן אדם הלא נכון באירוע, הלא נכון. בכל תולדות הכיבוש... לא היה תיק שנפתח כל כך מהר, נחקר כל כך מהר ונסגר כל כך מהר. אין ספק שיש פה רדיפה פוליטית. אתה שואל או אומר? לא, סוף סוף לשמאלני אין ספק במשהו. למה זה חייב להישמע כאילו אכול ספקות? אני באמת לא מתיימר לדעת מה האמת בסיפור הזה. אבל יש פה אבסורד, באמת אבסורד. בא בן אדם, אומר אני עבריין, אז המדינה אשמה. אז באה המדינה וחוקרת ואומרת, אני לא אשמה כי אתה לא עבריין, אתה שקרן. אז הוא אומר, אני לא שקרן, אני עבריין. אתה שקרן, עבריין, שקרן, עבריין, עבריין. אני רואה מה עשית פה. וככה, כבר כמה ימים, כולם מתעסקים בזה ומזדעזעים מזה ומדברים על איזו פגיעה זאת בתדמית שלנו ובשלטון החוק. לא אנחנו. לא, אנחנו אתם מכירים אותנו, אנחנו משתדלים תמיד למצוא בכל דבר את הנקודה החיובית. ובמקרה של דיני סחרוף, אני לא יודע מה האמת, אבל אני כן יודע שאחרי המקרה הזה, המדינה היא לא תוכל להרשות לעצמה להרשיע ישראלים שפגעו בפלסטינים. אתם מבינים מה זה אומר? שכולנו, כל הישראלים, קיבלנו כרטיס יציאה מהכלא. כן, מהיום מותר לנו לעשות איזה פשע שאנחנו רוצים, וכדי לצאת בלי עונש, כל מה שצריך להוכיח זה למה הפשע שביצענו פוגע בפלסטינים. קדימה, תעזרו לציבור, תוכיחו לגבי כל עבירה בספר החוקים, למה אסור לעבריין להיענש? כי ההרשעה שלו היא תעזור לערבים או לשמאלנים. נכון, שכבתי עם קטידה, אבל איך זה הולך לבאס את השהיד, שיגלה שיש לו רק 71 פתולות? כן, נסעתי בנתיב של התחבורה הציבורית, אבל זה רק כדי לעכב את האוטובוסים של הערבים כשהם נעים לקלפיות. ברור שחציתי באדום, ירוק זה הצבע של החמאס. בהשכרת רכב, כן. הלו, אתה מתחייב להחזיר את הרכב עם טנק מלא, נכון? מה אני עושה? אני תמיד עושה סיבובים עד לרמה שעוד לא רואים את השינוי במדלק. ואז אני מחזיר. ואז מה? הבן אדם סוחר רכב, חושב שיש לו טנק מלא, הוא נתקע באמצע הדרך, בועט באוטו במהרה שאומר, יאללה, זה אפשר לסמוך יותר על מכוניות, עובר יום למחרת לרכב חשמלי. ואז מה קורה? מדינות ערב מתחילות למכור פחות ופחות דלק, כי אין ביקוש. הן מתחילות להפסיד, אין להן כסף, לא יכולות לממן את הפלסטינאים. קר. עכשיו מירי רגב אומרת את הסרט הזה, אני מממנת. תביאו לי את הדרבוס הזה של המזרחים, אני שופכת עליו מיליונים. קדימה, אחרי המקרה של דיני סחרוף משוברים שתיקה, אנחנו, כל הישראלים, קיבלנו כרטיס יציאה מהכלא. תעזרו לעבריינים להוכיח שאסור למדינה להרשיע אותם על הפשע שלהם, כי זה יעזור לערבים או לשמאלנים. מכלית הנפט שלי דלפה, וזיימה באופן בלתי הפיך את מי התהום. עכשיו כולם שמנוניים, עכשיו נסו להוציא ככה צלחות על היד, כשאתה חלקלק. ואם כבר מזהמים, המפעל שלי זיימה את האוויר רק כדי שהאובך יפריע לראות קסאמים, שירות לציבור כזה. נכון, מודה שפעלתי את המפוח בשעות שאסור, אבל ראיתם איך זה העיף לסבחיה את החיג'אב?
בסדר, אז פועל סיני נפל מגובה עצום באתר הבנייה שלי. תנו לי להפיל עוד 7-8, אחד מהם בטח אוסף מנהרה. אני מוכר סמים לילדים בבית ספר. זה לפרומו, את המשפט הזה רק את החלק הזה. בבקשה, איך אתה מצדיק את זה עכשיו ליום? אני מוכר סמים לילדים בבית ספר כדי שיפתחו התמכרות מגיל קטן, ואז בצבא, כן? הם יהיו בכזה אטרף שהם יובילו את הפלוגה שלהם לבזוז את השטחים ולהפוך כל אבן עד שימצאו שם סוליה. נכון, מישהו כפות אצלי בבגאז', אבל אחרי שקשרתי אותו, יש בטייבה כרגע וילון חרוזים אחד מאוד לא סימטרי. תקרות פלקל בלי תקן, אבל זה רק עבור הפלסטינים. ברגע שיעופו טילים והערבים יעלו על הגגות כדי לרקוד, הכל יקרוס איתם והם יהפכו לכנף אנושית אחת גדולה. אדוני השופט, עשיתי פגע וברח כדי שפלסטינים יתבאסו על כל הפעמים שהם עשו רק פיגועי פגע. אני רק אומר שזה פגע וברח. זה תיאור מה היה בתאונה, זה לא ראות איך לבצע אותה. אני מודה, התפסתי שטרות מזויפים, זה לא חוקי, אבל בחדר מיון יושבת עכשיו רקדנית בטן עם פריחה אלרגית במצח. נכון, לא היו לי אישורי בנייה, אבל עכשיו שהמרפסת שלי היא גמורה ומסוידת, זה מטריף את השכנים שלי הערבים, הם לא יכולים לסבול בית שהוא גמור. כל הסיפור הזה מזכיר לי קומדיית דלתות. נפתחת דלת, נכנס דין, אומר, הרבצתי! נפתחת דלת שנייה, הילד שקד, לחקור! דלת הארון נפתחת ומתוכל להתגלגל פלסטינאי כפות, לא הרביצו לי! לא הרביץ לי! כולם נקראים מצחוק, הפסקה. מערכה שנייה. בבקשה. דלת נפתחת, בום, רינה מצליח. ספטוטים, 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 ספטוטים. קהל על הרצפה, דלת האולפן נפתחת. דין, המפה, הקשר ו-20 ניצבים פוצחים בדבקה סוערת, מסך ענק יורד, ועליו מוקרן ציוץ של ברק. אני מושלם לתפקיד, וזה הטלפון שלי, אבל אני לא חוזר. ספטוטים, ספטוטים. אוקיי, זה מספיק, הנקודה ברורה. הממשלה עשתה לשוברים שתיקה חתיכת תרגיל בפרשת דיני סחרוף, ועכשיו הארגון הוא מנהל מלחמה על הלגיטימיות שלו, שזה קשה, כי גם במלחמה הזאת אנשי שוברים שתיקה מלשינים על עצמם. אנחנו